הנשמה, איפה עוד בעולם את יכולה לשבת ככה על החוף בשקט שלך בלי שאף אחד יוכל לך את הראש, אה? יוכל את הפקק שלי? לחפור לך כאילו, מדבר מלא ובסוף אוסף אותך לסקית. רק בישראל, בצרפת כבר הייתי מזמן, באיך אתם קוראים את זה? פח של בקבוקות? ברור, רק בישראל. בישראל יש את הבקבוקים הכי גברים בעולם, ובקבוק יין יפה כמוך, לא ראיתי שנים. אוללה, אתה עושה אותי מרגישה לא נעים. את יודעת שכל המיני ברים ברמדה הם של אבא שלי? הרבה מיני ברס. כן, ובכלל כל החוף הזה המשפחה שלי, אנחנו שולטים פה. אז מה את אומרת? שנעלה עליי למיני בר, אני אראה לך את אוסף הפותחנים שלי? מה הולך? וואי וואי. זהו חבר'ה, חגיגה נגמרה. Oh mon dieu!